היי ולוג, אנחנו בערוץ חדש. יאללה. אוקיי, אז אני סופר. כל אחד להתחבא במקום אחר. כל אחד לזה. יאללה, בוא. סום מתפתח, מי שמכיר כל הכבוד, מי שלא שישים עוקב ומהר. לא צריך לרוץ למקום אסטרטגי מטורף כדי שהוא בחיים אורי, אנחנו הולכים את המקום. יש לי איתי חבר. סום מתפתח. סום בקוס. כל אחד לזה. אנחנו צריכים להתחבות. עכשיו יצאנו. אז אנחנו מתחבים. אני רץ, אנחנו בסינמטק כאן. אז אני פשוט רץ. איפה אנחנו? לכאן. איפה הם הקקות האלה? נראה לי אולי בחוץ. הם בחוץ. אתם רואים כאן מישהו? נשאר יפה. גברים. עומרי! השני. ג'ינגל בל. ראיתי אותו! זה החוצה! אוקיי, עכשיו אני מצאתי את אור. הוא שם. בוא נחפש את עומרי. אוקיי, הוא מצא את אור. פאק. שלט. שלום אור! עומרי, איפה אתה? עומרי! עומרי! ניצחתי! יש לי נקודה, אוקיי, ניצחתי, מצאתי את עומרי. סופר, כי אני צריך להיות סופר, אז אני אספור. אחת, אני סופר עד 30 אגב. 1, 3, 4, והנה אור. אני ראונד קודם. חיפשתי בשירותים והתאהבתי במחבר. אני לא יודע מה לעשות כאן. אני לא יודע מה לעשות. מישהו אומר לו מאחורה, מצדה יום 1, 2, 3. טוב, אני התחלתי לחפש. אני הולך לבדוק את זה כאן, ונראה אם כאן. טוב, לא נראה אם כאן, אני לא אתחיל לחפש עכשיו ממש, כן, לחוץ בזמנים. אז ידפדף על זה יותר מהר, אני נראה לי בחוץ. הגיוני שהם יהיו בחוץ. כל שאני אנסח. אני אתקן אתכם ברגע דרמטי שיקרה. אני חייב לראות אותם. שלווה! עצום, אני מפחד שיפול לי הטלפון. הוא פשוט עצום. אני לא נראה לי יצליח למצוא אותם. אני אנסה, אבל לא בטוח אני אצליח. טוב, זה בלתי אפשרי יותר, אה? אולי זה התחבאו קשה מדי. לא, זה ענקי, זה בלתי... סחטק. הוא עבר כאן, תקשיבו, הוא ממש עבר כאן. הוא לפני רגע היה כאן. תקשיבו, זה מטורף. כל חור אפשרי. תקשיבו, חיפשתי בכל חור. אני רואה אותך! עומרי, ראיתי אותך! יש! מצאתי אותה. אני לא יודע, אני לא מוצא אותו. מה, הוא לא התחבא איתך? לא. בוא.
אבל נכון, אסור שירותים, נכון? מה? אבל אסור, יש... לא, אבל... ניצחתי! מותר אסור לך. למה? אתה יודע למה? כי יש לנו כאן מצלמה, ואם עכשיו בן אדם היה בוא משתתף משהו. אבל אף אחד לא היה כאן, אני בוא יודע. לא, אבל זה לא אפשר. אז הייתי הולך ניצחתי. טוב, הוא סופר. אני הולך להתחבות. יש לי מחבומת מצוין שחשבתי. נפלתי. תקשיבו, פשוט נפלתי על התחת. עכשיו הוא רמז לי. טוב, הוא סופר. יש לי מחבומת. יש כדור. לא שמתי לב. אתה לא יכול ללכת אחריי. אבל אני חשבתי על המקום הזה לפני אחד. עומרי מצא אותי, אני סופר. 2 מחדש. חשבתי שאתה טענו. לא! איזה באסה, לא מאמין. 0. פעם אחת ניצחתי כשלא הייתי סופר, וכשהייתי סופר... תבואי, יש לי מקפות. טוב, אז אני סופר. עומרי! מצאתי את עומרי. אני צריך 5 דקות כדי למצוא אותו. הוא יצא החוצה נראה לי. לא, למה? אוקיי, לא משנה. והנה הווינר. לא.